אז ההחלטה הייתה ברגע של חולשה לעשות את ההרצאה בצורה הבאה, אז זה ניסיונאי לגמרי. אנחנו נפריד. זאת אומרת, אנחנו ניתן בהתחלה איזושהי סקירה קצרה, מאוד קצרה, הרצאת טעימות של התחומים הנפרדים שלנו, ואחרי שנעבור את זה, נאלתר את החיבור. וזה גם שונה, כי בדרך כלל אנחנו מדברים רק על החיבור. אז אני חוקר עננים. ולמדתי פיזיקה, ואחרי זה פיזיקה של עננים. ועכשיו אני צריך להסביר לכם למה מכון ויצמן מוכן לשלם לי הרבה מאוד כסף, כמו שאתם יודעים, באקדמיה הישראלית, כדי שאני אמשיך לחקור עננים. אני לא יודע את התשובה, ולמזלי אף אחד לא חוקר, אבל אני מנסה כן, אני כן אנסה להסביר לכם למה התחום הזה, אם אתם לא משוכנעים בלעדיי, למה התחום הזה מדהים ביופיו, הוא סופר אסתטי, הוא סופר מעניין, והאתגרים מבחינת מערכות מורכבות שהעננים מציגים הם האתגרים האולטימטיביים. חלק גדול מהמדע של מערכות מורכבות התגלה או פותח בהקשר של עננים. למשל, כל העולם של הפרקטלים, כשגילו את הפרקטלים והתחילו לדבר על החשיבות שלהם בטבע וכמה הם שכיחים, דיברו הרבה מאוד על עננים. כאוס, כל הפיזיקה של כאוס, התחילה מדינמיקה של עננים. ואני אנסה על קצה המזלג להראות לכם למה. אז קודם כל, יש בירה שקוראים לה Cloud Physics, זה לא אני המצאתי. ואני, בדרך כלל להרצאות שלי, קורא Cloud Illusion, וזה השלם מג'וני מיטשל. לג'וני מיטשל יש שיר Both Sides Now, והיא מדברת על עננים בחלק הראשון של השיר, ואחר כך על אהבה, והיא אומרת שהיא הסתכלה על עננים מכל הכיוונים, מלמעלה, מלמטה, מהצדדים, בתוך הענן, והיא לא מבינה אותם. ורק אומן גדול כמו ג'וני מיטשל יכול בהפכה של משפט, לתפוס את הרעיון בצורה כל כך מדויקת. אנחנו לא מבינים עננים, עננים זה אשליה. למה אני כל כך פואטי הבוקר, ועוד בלי אלכוהול? ענן לא קטן, ענן קומולוס כזה שאנחנו רואים בחורף, שהגודל שלו הוא קילומטר על קילומטר על קילומטר, מין, תחשבו, קובייה בגודל של רבע חולון, נמצאת בשמיים, חי חצי שעה. עכשיו, אנחנו ביום-יום לא רגילים לזה, כי אנחנו לא מסתכלים חצי שעה לשמיים. אבל הענן הזה, ענן של קילומטר, של סקאלה של קילומטר, חי חצי שעה. ענן גדול, ענן גשם שממטיר בחורף, בארץ שלנו יכול לחיות שעתיים. ויש עננים של 5 דקות. עכשיו, גם כשאני אומר שענן חי שעה, אז זה לא אותו ענן, אני לא יכול להסתכל על אותו ענן פעמיים, אמיתית. זה מערכת שכל הזמן משתנה, כל הזמן מתפתחת, והאתגר שלנו זה לנסות להבין את הפיזיקה הזאת, גם כדי להבין אקלים ומה אנחנו עושים לאקלים, ואני אתן לכם דוגמאות, אבל גם כדי להבין פיזיקה בכלל. בואו נתחיל מתרגיל מאוד פשוט. מה אנחנו רואים כשאנחנו רואים ענן? אז הנה ענן תמים למראה, תחשבו שאתם בחופי תל אביב ואתם מסתכלים והבחור הזה מתעתד להיכנס לכיוון החוף. אנחנו מסתכלים על הענן, אז אנחנו יכולים לראות כבר כמה דברים מאוד מעניינים, למשל שהבסיס שלו ישר. זאת אומרת, כמה שהענן כאוטי ונראה כמו כרובית ומתפתח, הבסיס שלו הוא פלס. זה דבר מאוד מעניין, זה דבר לגמרי לא טריוויאלי בפיזיקת עננים, שהם נותנים לנו משהו כל כך שמתנהג יפה. ויש סיבה מאוד טובה ללמה הענן, הבסיס שלו ישר, אבל יותר מזה, תסתכלו באופק, כל העננים יש להם בסיס ישר, והבסיס בקרוב טוב הוא באותו גובה. זאת אומרת, העננים יתחילו באותה נקודה פחות או יותר בשדה שלהם. אוקיי? זה נקודה אחת. עכשיו אנחנו מרים את הראש ואנחנו רואים שמיים כחולים. ומה שיפה בפיזיקה אטמוספרית או בפיזיקת עננים, זה שבשנייה אנחנו עוברים 3 תחומים של פיזיקה. אז למשל,
אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל מה שאנחנו רואים באטמוספירה, כשאנחנו מסתכלים על האטמוספירה, אנחנו רואים בעיקר אפקטים של פיזור. זאת אומרת, השמש מפציצה אותנו בפוטונים, מהירה, ומה שאנחנו רואים זה בעצם פיזור של הפוטונים האלה, החלק שמגיע אלינו לעין מהפיזור הזה. עכשיו, הפיזור הזה זה פיזיקה מאוד מורכבת והיא תלויה מאוד חזק בגודל של החלקיק. אז למה השמיים כחולים? השמיים כחולים כי האינטראקציה של הקרינה של השמש, שהאורך גל שלה הוא בערך חצי מיקרון, היא אינטראקציה עם חלקיקים הרבה יותר קטנים, עם המולקולות של הגזים באטמוספירה, שהן הרבה הרבה יותר קטנות, ובמקרה כזה, ברגע שהפאזה המפזרת, החומר המפזר הוא הרבה יותר קטן מאורך הגל, יש תלות מאוד חזקה בגודל, והתלות היא בחזקה רביעית. וזה בדיוק הסיבה למה השמיים כחולים, כי החלקיקים מופגזים בכל אורכי הגל, ובגדול אתם יכולים לחשוב על אור לבן. זאת אומרת, אנחנו מפגיזים את אותם חלקיקים גם באדום, גם בירוק וגם בכחול. אבל מכיוון שכחול הוא הרבה יותר קצר מאדום, אז מה שמתפזר אלינו, התרומה של הכחול היא הרבה יותר גדולה, ולכן השמיים כחולים. אז למה ענן לבן? מה זה? הוא חוסם את הקרינה, אבל מה אנחנו יכולים להגיד על גודל החלקיקים? הם יותר גדולים. אז הנה, כבר למדנו משהו. ענן לבן, כי החלקיקים הרבה יותר גדולים מאשר המולקולות של הגז באטמוספירה. עכשיו, מה זה ענן? ענן זה אדי מים או זה מים? על הגבול זה לא לענות. אני צריך תשובה, אני צריך לצאת מכאן עם תשובה. אדי מים רבועים זה אותו הדבר לא לענות, רק במילים אחרות. מים או גז? אני צריך... מים. התשובה היא מים, והנה ההוכחה. אם זה היה גז, לא היינו רואים אותו. אנחנו לא רואים אדי מים בעיניים. גם כשהקומקום שלנו רותח, ואנחנו מסתכלים מה יוצא, אנחנו רואים טיפונות שמתאבות ביציאה. אנחנו לא יכולים לראות אדי מים במצב גז, וזה המזל שלנו, כי אם היינו יכולים לראות אדי מים, אז כאן החדר הזה היה נראה כמו הופעה של לד זפלין. אוקיי? אז אנחנו רואים את הענן בגלל שזה טיפונות מים, ואז נשאלת השאלה מיידית, אם זה טיפונות מים, למה הם לא נופלים? למה הענן לא נופל? יש לנו טיפונות מים שמרחפות, אז למה הם לא נופלות? והתשובה היא, אין לי את כל היום, התשובה היא שהן כן נופלות, אבל הן נופלות לאט, כי הן מאוד מאוד קטנות. אנחנו מדברים על טיפונות מגודל של כמה מיקרונים, והמהירות נפילה של כמה מיקרונים בגלל הצמיגות שלהם לעומת הצמיגות של האוויר, ואנחנו לא ניכנס לזה, מהירות נפילה מאוד מאוד איטית. אז ענן זה מערכת של טיפונות שבאופן כללי הן נופלות מאוד מאוד לאט, אבל עוד משהו, הן נופלות בתוך אוויר עולה. כי אנחנו חייבים אוויר עולה כדי ליצור ענן. אוקיי? אז הענן הוא לבן, זה אומר שהוא מפזר את כל אורכי הגל בצורה שווה, זה אומר שהטיפונות הן יותר גדולות, ואז אם יש לנו מזל ואנחנו ממשיכים להתקדם, אנחנו רואים משמאלנו קשת. מה זה קשת? קשת זה כבר, מה? קשת בענן. מי עושה את הקשת? כיתה ג' מה? אלוהים. מה יוצר קשת? חד קרן דובון. גשם. חייבים גשם כדי לקבל קשת, אין ברירה. וכאן אנחנו נכנסים לתחום חדש של פיזיקה, שזה תחום גיאומטרי. זאת אומרת, תחשבו שכל טיפת גשם זה סוג של פריזמה, סוג של מנסרה. וזו הסיבה שאנחנו מקבלים את הקשת בזווית הנכונה, כי היא מקבלת את כל אורכי הגל, אבל היא שוברת אותם, בגלל שמקדם השבירה תלוי באורך הגל, היא שוברת אותם ואנחנו מקבלים אפקט של מנסרה. וזה בעצם הקשת. אז יש לנו שלושה תחומים של מעבר קרינה בתוך פריים אחד שהסתכלנו על האטמוספירה, אוקיי? עכשיו, אם זה לא מספיק מסובך ביניכם, בואו נמשיך הלאה. אחד הדברים שמשותפים לאסף ולי זה מערכות שמכילות הרבה מאוד סקלות. סקלות זה שם המשחק. ואני רוצה קצת לספר לכם על מה זה הרבה סקלות, מערכות עם הרבה סקלות. אז כשאנחנו מדברים על טיפונת עוברית בענן, או עובר של טיפה, אנחנו מדברים על משהו שהוא פחות ממיקרון. ואחר כך כשאנחנו מדברים על טיפה, אנחנו מדברים על עשרות מיקרונים. וכשאנחנו מדברים על טיפת גשם,
התמונה הזאת היא לגמרי בפרופורציה. זאת אומרת, הסדר גודל הוא נכון. כשאנחנו מדברים על טיפה, אנחנו מדברים על משהו, טיפת גשם, כדי שהיא תגיע לקרקע, ומעט מאוד מהמים של הענן מגיעים באמת לקרקע, אנחנו מדברים על מילימטרים. זאת אומרת, עובר של טיפה צריך לגדול ב-12 סדרי גודל. זאת אומרת, 10 בחזקת 12, כדי שהטיפה הזאת תהיה מספיק ברת מזל כדי להגיע לקרקע, אוקיי? אבל אם זה לא מספיק לכם, אז בואו נדבר על עוד סקלות בענן. אז יש לנו את הסקלה המילימטרית של הטיפה, יש לנו את הסקלה הטורבולנטית, שזה האזור שהמהירויות הולכות לכל הכיוונים, אנחנו לא יכולים לאפיין את שדה המהירויות, שזה גודל של 10 מטרים, יש לנו גודל של קונבקציה מאורגנת, שזה סדר גודל של 100 מטרים, ואחר כך אנחנו יכולים ללכת לקומולוסים, 100 קומולוסים שאנחנו רואים מעל חופי תל אביב בחורף, גודל של קילומטר, ועד למפלצות שמגיעות מהקרקע עד לקצה הטרופוספירה, זאת אומרת עד לסטרטוספירה, עד לאוזון הסטרטוספרי. אנחנו מדברים על משהו מסדר גודל של 15-20 קילומטר, ורטיקלי, אוקיי? וזה העננים שגם יוצרים סדנים. העננים האלה מגיעים לגג של האטמוספירה, לגג של הטרופוספירה, ושם יש משהו שמבחינה פיזיקלית הוא כמו קיר. הם לא יכולים לפרוץ אותו, ולכן החומר מתחיל להצטבר מתחת לתקרה, וזה הסדנים. עכשיו, אם אתם לא מאמינים לי, אז זה נראה ככה, והסדר גודל של הסדן הזה הוא בערך הגודל של מדינת ישראל. זאת אומרת, אנחנו מדברים על מאות קילומטרים. מה זה? אוקיי, איפה זה מצולם? שאלה מצוינת. הנה, איפה זה מצולם? אוקיי, אז מה שאנחנו רואים כאן זה סדנים שפרצו סופת אבק בסהרה. אז כאן אתם, כאן אתם רואים את סופת אבק, זו חזית האבק, וכאן אתם רואים את הסדנים המפלצתיים האלה שפורצים את סופת האבק. אז אני מקווה שהייתי מספיק דרמטי עם הסקלות. אם לא, אז יש לי עוד. אוקיי, אז אוקיי, אז התמונה הזאת זה תמונה ממוצעת. לקחו תמונות לוויין במשך שנה שלמה, והתחילו לסמן אותם בצורה כזאת. לבן, זה אומר ש-100% מהזמן יש ענן מעל הראש, וכחול, זה אומר שכמעט אין ענן. אז קודם כל, אתם מיידית רואים משהו שבישראל קצת קשה להעריך, שרוב כדור הארץ מכוסה בעננים. זאת אומרת, בכל רגע נתון, בין 70-80% מכדור הארץ מכוסה בעננים. וזה משהו שבארץ קצת קשה להעריך. נקודה נוספת, שאם אתה ממש רוצה לגור במקום בלי עננים, לך לגור בסהרה, ואם אתה לא לחוץ לך סהרה, אתה יכול ללכת לאוסטרליה, אבל לא הרבה יותר מזה. אוקיי? ואם אתם רוצים להבין למה הבריטים ממורמרים, אז תסתכלו, גם אתם הייתם ממורמרים, אם הייתם חיים במקום כזה. אז אנחנו מדברים על 70-80% מכדור הארץ בכל רגע נתון מכוסה בעננים. ולמה זה חשוב? כי אנחנו צריכים לפתור את הבעיה הזאת. זו תמונה לא ממוצעת, זו תמונה של יום אחד תמים בכדור הארץ, וככה המערכת נראית. אז אם לא שכנעתי אתכם עד עכשיו שהעסק מסובך, אני מקווה שזה עושה את העבודה. למי שיש הרבה דמיון, יכול לדמיין את המיקום של היבשות לפי איך שהעננים מסודרים. הצלחתם? מי רואה את אפריקה? את אפריקה רואים, נכון? הנה הסהרה. מדינת ישראל נמצאת איפשהו כאן. וכאן, אם יש לכם הרבה דמיון, אתם יכולים לראות את האנדים, את הכתף של האנדים. אבל זה צריך ממש דמיון של מעצבים. אוקיי? אז זו לא הבעיה שאנחנו צריכים לפתור, אנחנו צריכים לפתור בעצם את הבעיה הזאת. זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות איך העננים נמצאים במכלול הזה שאנחנו קוראים לו אקלים, ואיך הם משפיעים על מאזן האנרגיה. ולמה זה חשוב? זו התמונה הפיזיקלית האחרונה לערב. כאן אנחנו עושים איזושהי ספירה של מאזן האנרגיה של המערכת האקלימית. ואתם יודעים שאנחנו כל הזמן מדברים על climate change ועל global warming, והעסק מתחיל להיות ריאליסטי. זאת אומרת, אנחנו רואים שכל האגדות האלה שדיברו עליהן עד עכשיו מתחילות להתממש, הקרחונים נמסים. אנחנו מתחילים להרגיש את זה. ולמה עננים חשובים? אני אראה לכם רק חלק קטן בגרף הזה. תסתכלו מה מגיע מהשמש. השמש נותנת לנו בכל רגע נתון בממוצע 340 וט למטר מרובע. עכשיו, אם זה הרבה או קצת, קחו 3 מנורות של 100 וט, שימו אותם על מטר מרובע, ושבו מתחת לזה.
זה פחות או יותר מה שאנחנו מקבלים מהשמש בממוצע, אבל זה ממוצע גם על הלילה וגם על היום, גם על הכתבים וגם על המשווה. בעצם, נקודתית אנחנו מקבלים הרבה יותר מהשמש. זאת אומרת, אם אנחנו בקו המשווה נמצאים במקום בלי עננים, אנחנו מקבלים 1300 וואט. אוקיי? זה שטף האנרגיה שמגיע מהשמש למערכת, זה מה שמניע את כל המערכת שלנו. בזכות זה אנחנו כאן. עכשיו, תסתכלו, מתוך ה-300 וואט האלה שנוחתים על כדור הארץ, 100 מוחזרים מיד לחלל. זאת אומרת, 300 ומשהו יורדים, 100 מיידית חוזרים לחלל, לא משתתפים במערכת. למה זה חשוב? כי 3/4 מהמאה האלה מוחזרים על ידי עננים. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להבין את המערכת האקלימית וגזי חממה, ומה גזי חממה עושים לנו ברזולוציה של וט, כי זה אפקט החממה. אנחנו מדברים על אפקט החממה, אנחנו מדברים על וטים בודדים. אנחנו חייבים להבין את המפלצת הזאתי ברזולוציה של אחוז. אחרת לא נוכל לדעת כלום על המערכת. אז אני חושב שזהו. אני אחסוך לכם מיקרופיזיקה להיום, למרות שזה מאוד יפה. ואני הולך עכשיו להתחיל לדבר על החיבור בין אסף וביני, אבל עדיין מהכיוון שלי. וחלק גדול מהמחקר שלי מתמקד באיך אנחנו, כבני אדם, משנים את תכונות העננים, והאם זה חשוב. ובשביל זה אני צריך ללמד אתכם עוד דבר אחד. וזה משהו שנקרא אירוסולים. אירוסולים, על רגל אחת, זה כל מה שמרחף באטמוספירה שהוא לא גז. זאת אומרת, זה יכול להיות מוצקים, זה יכול להיות נוזלים, זה יכול להיות דברים טבעיים לגמרי, למשל מלח ים. כל האטמוספירה שלנו מלאה ברסס של מלח ים. אבק מדברי, זה אירוסול שהוא לגמרי טבעי, היה כאן מאז ומתמיד, שריפה של יערות. וכל מיני חומרים ביולוגיים ממלאים את האטמוספירה שלנו ותמיד מילאו את האטמוספירה שלנו בריכוזים מאוד גבוהים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על ריכוזים של 10 לסמק. אוקיי? זאת אומרת, בכל סמק באטמוספירה שלנו יש היה 10 חלקיקים שהם לא גז. טבעיים לגמרי. אוקיי? וזה ממוצע. מה הבעיה? הבעיה היא שמאז שהתחלנו את העידן התעשייתי, אחד האימפקטים הכי חשובים שלנו על המערכת זה שאנחנו מעשירים את המערכת באירוסולים. עכשיו, כמה אנחנו מעשירים את המערכת באירוסולים? אמרתי לכם, בכדור הארץ הפרה-אינדסטריאל, אנחנו מדברים על 10 לסמק. היום בחולון, אם אתם תיצאו ותמדדו, נגיד, בלב העיר, 10,000 לסמק. אוקיי? ומעבר לזה שזה נכנס עמוק לתוך הריאות ומשפיע על הבריאות שלנו ועל כל הקיום שלנו כאן, זה משפיע. 10,000 לכל סנטימטר מעוקב, יש 10,000 חלקיקים כאלה שמרחפים, שהם מוצקים או נוזלים. זאת אומרת, זה לא גז וזה לא טבעי. והתרומה הכי גדולה באזורים אורבניים זה מכוניות. מכוניות מעשירות את האטמוספירה במיליונים, במיליארדים. אוקיי? עכשיו, למה אני אומר את זה בהקשר שלי? כי בלי אירוסולים לא היו עננים. אוקיי? עננים חייבים אירוסולים כדי ליצור את הטיפות שלהם. ולמה זה סיפור ארוך? אבל תאמינו לי, כרגע פשוט תאמינו לי, אני חייב, כדי שתיווצר לי טיפה, אני חייב מין עובר כזה כמו שהראית לכם שהוא אירוסול. אוקיי? ואז אתם מיידית יכולים להבין איך אנחנו משפיעים על העננים האלה. אז בואו נמשיך הלאה ונסתכל על הדבר הזה. אז תסתכלו, זה התפלגות האירוסולים באטמוספירה הנקייה, פרה-אינדסטריאל, אז היו לנו מעט אירוסולים והם היו גדולים. וכאן עכשיו יש לנו הרבה מאוד אירוסולים והרבה יותר קטנים. אז עכשיו בואו אני אעשה לכם עוד שאלה. נניח שהייתם לוקחים שתי ג'רות של ג'ולות מסרוכית נקייה, מקוורץ, אוקיי? ובג'רה אחת הייתם שמים ג'ולות בגודל של סנטימטר, ובג'רה השנייה הייתם שמים גולות בגודל של מילימטר. מי היה יותר בהיר? והיה אותה כמות חומר. זאת אומרת, הייתם מסתכלים, זה אותה כמות חומר. מי היה יותר בהיר? אם הייתם מסתכלים על הג'רות מהצד, האם הייתם רואים את אותו הדבר? מי אומר הקטנות? ומה? זאת אומרת, הקטנות ולאיזה כיוון? אני חייב כאילו יותר בהירות. אז הנה התשובה.
זה, אלה הם הגולות הגדולות, ואלה הם הגולות הקטנות, וזה אותו חומר. לא עשיתי כאן שום טריק, ואתם רואים בעצמכם את ההבדל. אז אחרי שאנחנו יודעים את העובדה הזאת, אנחנו יכולים להמשיך הלאה ולהסתכל, לחזור לעננים. אז הנה העננים שלנו, ותסתכלו איזה פאטרנס, איזה תבניות מדהימות. והעננים האלה הם מאוד שכיחים, אוקיי? אני רואה אותם כל יום, כל הזמן. אוקיי, אז מה הגודל? הגודל הזה זה נגיד 2,000 קילומטר על 2,000 קילומטר. תחשבי על אירופה, אירופה נכנסת כאן. פחות או יותר, או מערב אירופה, אוקיי? בואו לא נגזים. בסדר? אז הנה העננים שלנו, והעננים האלה זה עננים מאוד שכיחים, ואתם רואים שיש להם שני מופעים. הם יכולים להיות או פתוחים, ואז ברגע שאתם פתוחים, הרפלקטיביות שלהם יורדת, נכון? אתם רואים את השחור של האוקיינוס, או סגורים. אופה, סליחה. או סגורים. ברגע שהם סגורים, הם מקררים את כדור הארץ מאוד, כי הם מחזירים את רוב הקרינה חזרה לחלל. אז חשוב לנו להבין את המעברים האלה בין פתוח לסגור. למה אני מספר לכם את כל זה? עכשיו תסתכלו על תמונה של העננים האלה באזור של מקסיקו. כאן אנחנו בבאחה, קליפורניה. זה החוף המערבי של צפון אמריקה. אוקיי? קליפורניה זה כאן, וכאן זה באחה מקסיקו. והנה העננים האלה. אז אם אנחנו מסתכלים עליהם באורך גל בנראה, זה מה שאנחנו רואים. אם אנחנו מסתכלים עליהם באורך גל אחר, תסתכלו. אנחנו רואים פסים בהירים כאלה. הפסים האלה לא יכולים להיות טבעיים. אין אף ענן בטבע שיוצר מין פסים כאלה. מישהו מנחש מה זה? כן, אבל מי תורם את ה... זה אגזוז של אוניות. אוקיי? אז עכשיו, האם זה חשוב? האם זה איזשהו משהו אקזוטי שאני מראה בהרצאות, אבל הוא לגמרי לא חשוב? בואו ננסה לשכנע אתכם. אז כאן אנחנו מסתכלים על עננים בים הצפוני, וכל הצורות הליניאריות האלה זה עננים מעשי ידי אדם. אוקיי? ואם אנחנו נעשה זום אין, אז אתם רואים שחלק גדול מהשמיים מכוסים בעננים שלא אמורים היו להיות שם בצורה טבעית. ואתם יכולים גם לדעת איפה האונייה נמצאת, נכון? כי ברגע שאנחנו רואים שהפלומה היא צרה, זה החזית של האונייה, נכון? כי אחר כך היא הולכת ומתרחבת, ואני יכול גם להגיד לכם מאיפה האונייה יצאה ולאן היא הולכת, נכון? ואני יכול להראות לכם את הפסים האלה שהם בני 4 ימים. זאת אומרת, זה 4 ימים, זה לא צחוק. ברגע שהשיפ פלום הזה יצא לאטמוספירה, הוא סגר לי את התאים למשך 4 ימים. אז האפקט הזה הוא אפקט מאוד דרמטי. ואם אתם רוצים את זה בצבעים מגעילים, אז יש לי גם את הוורסיה הזאת. אני פשוט, הצבעים האלה הם רגישים לגודל של הטיפות, אז אנחנו משתמשים היום, אבל זה גועל נפש. עכשיו, ההמשך של זה, זה שאנשים היום בעידן שלנו חושבים על ג'יו-אינג'ינירינג. מה זה ג'יו-אינג'ינירינג? בואו ניקח ונקרר את האטמוספירה בצורה מלאכותית, כי יש לנו גזי חממה, ואנחנו מפוצצים את האטמוספירה בגזי חממה ומחממים, אז בואו נמצא דרך לקרר. ומה שהם רוצים זה לעלות בכוונה מין חלקיקים לאטמוספירה כדי שיסגרו את התאים, אוקיי? זה נושא למחשבה שאני לא רוצה לדבר עליו עכשיו, רק שידעו. עכשיו, המקבילה של זה לעננים גבוהים זה הפסי התאבות שאנחנו רואים ממטוסי סילון, וזה אני בטוח שכל אחד אי אפשר להתעלם מזה. אז יש לנו כאן את הפסי התאבות האלה של מטוסי סילון, ועוד פעם, האם זה חשוב? זה מאוד חשוב. ברגע שאנחנו נמצאים, תסתכלו פעם, בפעם הבאה שאתם מטיילים במרכז אירופה, בפריז, באמסטרדם, תרימו את העיניים לשמיים. אם יש יום יפה, אתם תראו שחלק גדול מהשמיים, פשוט בגלל שאנחנו ליד שדות תעופה, חלק גדול מהשמיים נראים ככה, וזה לגמרי מעשה ידי אדם. אנחנו מתערבים התערבות בוטה במאזן האנרגיה של כדור הארץ, ואי אפשר היום למצוא את כדור הארץ בלי פסי ההתאבות האלה. אז כאן אתם רואים את ספרטקוס שצולם ב-59, וכבר ב... מתי היה ספרטקוס? בתחילת... לא, ב-59 צילמו את הסרט, אבל בהנחה שזה אותנטי, אז היה להם פסי התאבות כבר... אז זהו, אז אי אפשר להתעלם מזה. ואני חושב שגזלתי הרבה יותר מדי זמן מהחלק שלי, אז אני רק רוצה להראות לכם תמונות, או זה הדאטה שאני עובד איתו, זה תמונות שאני מצלם, ואת זה צילמתי מעל האמזונס. ומה שאתם רואים זה עננים,
והדבר הזה זה שריפת יערות. אז כדי שתבינו את גודל הבעיה, והעננים האלה זה מפלצות, אוקיי? זה עננים מאוד מאוד גדולים. אני מדבר, המטוס שט בגובה של 12 קילומטר, ואנחנו בגובה הענן. אז אנחנו מדברים על מפלצות, וכאן אתם יכולים לראות אפילו ענן נוצר מעל השן. אתם רואים כאן שריפת יער, זה איזשהו יובל של האמזונס, וכאן אתם רואים את, את הסיפור, וזהו, אני אעצור כאן. אסף. זה מעבר חד, אבל מבחינתנו זה מעבר מאוד הרמוני ויומיומי בין הסקלות של עננים וקליימט לסקלות שאני אדבר עליהן, שהן יותר במיקרו. שמי אסף, אילן דיבר, ואנחנו עוד מעט נצטלב חזרה שוב. אז בעצם התמה של העבודה המשותפת שלנו ובעצם המאמץ המשותף הוא בעצם לחבר סקלות. ובעצם עוד מעט תבינו את החיבור בינינו, אבל קודם כל נצלול למימי האוקיינוס הקרירים ולא נחפש דולפינים, אלא נרד ממש לרמת המיקרו ונחפש מיקרואורגניזמים שמאוד מאוד נפוצים, מאוד מיוחדים ומאוד משפיעים על האקלים שלנו. עובדה שקשה מאוד לתפוס, לא רק שהם משפיעים על האקלים שלנו, הם בעצם גם מאוד מושפעים מאקלים. אז אנחנו ננוע במשחקים האלה שבין הסקלות, אנחנו נרד עכשיו לרזולוציה ממאות קילומטרים של משטחי עננים, ואנחנו נרד לרזולוציה בעצם של מיקרונים, של גדלים של חד תאים באוקיינוס והתפקיד שלהם באקלים. מיקרונים, מיליונית המטר, אוקיי? עכשיו, זו לא תמונה שהורדתי מגוגל, אנחנו איפשהו פה בקצה מקיים, זה הקבוצה שלי ואני יחד עם הקבוצה של אילן ועוד חמש קבוצות מהעולם לפני שנתיים, ואני אסיים עם זה את ההרצאה. בעצם יצאנו למסע באוקיינוסים כדי לחוש את הסקלות, כדי לעמוד את הסקלות והאפקט של המיקרו למקרו וחזרה. מסע הרפתקני ומרגש מהאיים האזורים בלב האוקיינוס האטלנטי. זו נקודה ארכיפלג קטן ששייך לפורטוגל בלב האוקיינוס האטלנטי ועד לרייקוויק, לאיסלנד. ותכף תבינו למה ומה החשיבות של זה. אז זה בעצם התמונה שניגע בה. בעצם חלק מהנושאים שהמעבדה שלי עוסקת, אני יושב במחלקה למדעי הצמח ומדעי הסביבה, ובעצם אנחנו עוסקים בשאלות האלה. בעצם אנחנו נדבר, התופעה המרכזית שאנחנו דנים בה היא תופעה של algal blooms באנגלית, או פריחה של עצות, ואנחנו נבין את המורכבות שלה. אנחנו בעצם מנסים להבין גם את המורכבות שבעצם הביולוגית שבטיפת מים, ובעצם אנחנו גם סוג של פסיכיאטרים של עצות, אנחנו עובדים חזק מאוד על סטרס, מהו סטרס בים, מה זה תהליך חקה, איך התאים באוקיינוסים חשים סטרס, איך זה משפיע על תהליכים תאיים ומה הם אותם תהליכים תאיים, ואיך זה, ואם זה בכלל יש לו השפעה גלובלית. לא רק סטרס, אנחנו אפילו נגיע עד, זה בעצם האזור הזה, לדבר אפילו על התאבדות של חד תאים ועל תקשורת כימית שבין חד תאים באוקיינוס, ובעצם מה הרלוונטיות והחשיבות של זה. אם אנחנו לוקחים בעצם טיפת מים רנדומלית מהאוקיינוס, יש מורכבות מאוד גדולה מיקרוסקופית. אני בהכשרתי ביולוג ימי או מיקרוביולוג ימי, ואנחנו לא נדבר על הפרק הזה בסיינפלד, שכולם מזכירים לי כל פעם שאני אומר שאני ביולוג ימי. אז יש עוד דברים מעבר לזה. זה תחום ענק ומרגש, ועם המון תתי תחומים, ואני אספר לכם בכמה, כמו שיהיה לנו נקרא לזה, ארוחת טעימות. מעבר לזה שאני אשמח שזה לא יהיה הרצאה רשמית ושקומן תשאלו ותתעניינו ותרגישו חופשי, ואם גם אני מפליג בז'רגון מקצועי, אז גם שם בבקשה לעצור אותי. אז יש לנו טיפת מים האוקיינוס, אנחנו יכולים לצבוע אותה בכל מיני צבעים פלורסנטיים.
במקרה הזה אנחנו משתמשים פה בסמן פלורסנטי שצובע לנו DNA, וחשוב שתדעו שבביולוגיה ימית ובכלל יש עכשיו מהפכה אדירה בתחום של גנומיקה. אנחנו, לא רק אנחנו, אבל בהמון תחומים בביולוגיה עכשיו, זה עידן מאוד מאוד מעניין שבו אנחנו מרצפים גנומים של אורגניזמים שונים ומשונים. אז בעצם מיקרואורגניזם האוקיינוס עכשיו זה רזבואר מאוד מאוד מעניין של גנומיקה ושל רצפי DNA, שמגלים לנו המון סודות, לא רק של יכולות מטבוליות מאוד מעניינות שיש בחד תאים. אנחנו כמובן מהאינפורמציה הזאת יכולים להשליך אחורה באבולוציה, בגלל שאותם מיקרואורגניזמים הם מאוד מאוד עתיקים במערכת. אז בעצם יש לנו, תחשבו על אנציקלופדיה אינסופית של אינפורמציה חדשה אדירה, כן? של מיליון גנים חדשים ואורגניזמים חדשים, עם יכולות שלא לנו עד היום. ובעצם דיברנו קצת לפני ההרצאה, איך הטכנולוגיה והשיפור הטכנולוגי בעצם דוחף עכשיו את המדע מאוד חזק. מצד שני, אנחנו בתהליך הפוך שבו אנחנו מאוד חוזרים לבסיס ולהבנה של איך מיקרואורגניזמים מתקשרים, עובדים יחד בקבוצה וכו'. במקרה הספציפי הזה אמרנו שזה של DNA, ואנחנו רואים פה בעצם חיידקים, יש להם גנומים יותר גדולים, ווירוסים. זה תחום חדש שאני מאוד עוסק בו בשנים האחרונות, של וירוסים ימיים והתפקיד שלהם במערכת האקולוגית. אז רק שיהיה לכם כמה סדרי גודל, באותה טיפת מים יהיו בערך כ-1,000 אצות חד תאיות, כקרוב למיליון חיידקים, זה לא אומר שהם פתוגנים, וקרוב ל10 מיליון וירוסים, וזה ב-CC קטן של מי ים. בעצם הביומסה המיקרוביולוגית מהווה קרוב ל-95% מסך הביומסה באוקיינוסים. מאוד קשה להבין את הסקלות האלה. עכשיו, התופעה של פריחה של אצות, כן? אז לא מבחינת מספר פריטים, אלא מבחינת, כן, מבחינת מסה. לא, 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 לא. זהו, זה אקוויוולנטי באמת לכמות מבחינת מסה של קרישים ולוויתנים, בגלל שאנחנו מדברים על מספרים מאוד מאוד גדולים, וקשה מאוד להעריך את זה. זה אותו דבר בעצם בגוף שלנו, על כל תא בגוף שלנו יש סדר גודל, יש פי 10 יותר חיידקים, כן? בעצם אנחנו איזה סוג של פסיפס של גנומים חיידקים, ואפשר להבדיל בין, זאת אומרת, מבחינת הרמה הגנטית, אני ואתה מאוד מאוד דומים, אבל בעצם האוכלוסייה המיקרוביאלית שלנו מאוד שונה. זאת אומרת, אנחנו יכולים להבחין בינינו על סמך ה-DNA הבקטריאלי שבתוכנו. זאת אומרת, אז בעצם הרכיב המיקרוביאלי הנסתר, שלא נראה לנו לעין, זה בעצם מנועים מאוד מאוד חזקים של אבולוציה, של מטאבוליזם, של השפעות אקלימיות. בעצם התופעה המרכזית שאנחנו חוקרים היא פריחת אצות באוקיינוסים, ודיברנו על סקלות, ודיברנו על הסקלות האדירות שאילן חוקר. פה אנחנו מסתכלים על התופעה הזאת באוקיינוסים מלוויינים. למרות שאנחנו מדברים פה על חד תאים באוקיינוסים פוטוסינתטיים, על אצות חד תאיות, הם יוצרים את המרבדים האלה של אלפי קילומטרים. בעצם מה שאנחנו רואים מהחלל מלוויינים, זה בדיוק כמו שאנחנו מסתכלים החוצה ורואים עלים ועצים ירוקים. לכולם יש מולקולות קלורופיל, פיגמנט, ואנחנו בעצם רואים את זה מלוויינים. זאת אומרת, אנחנו עושים עכשיו זום אאוט מטורף ומסתכלים על תופעה חברתית שמתקיימת על ידי חד תאים באוקיינוס. אוקיי? שהגודל שלהם הוא בסדרי גודל של מיליונית המטר. רק שפשוט הם מכסים מרבדים של אלפי קילומטרים. מה שגילינו, זאת אומרת, אני אומר גילינו, זה לא בהכרח המעבדה שלי, הרבה מאוד מעבדות בעולם, לאורך העשור, שניים האחרונים בעצם, רק על ידי ההתחלה של הכימות של התפקיד האדיר שלהם במערכת האקולוגית, בעצם התחלנו להבין שאותם חד תאים באוקיינוסים אחראית למחצית מהפוטוסינתזה בכדור. מחצית זה הצמחים שאתם מכירים, אבל בפריחה כזאת באוקיינוסים,
היא מאוד מאוד דומה ליצרנות, רק שיהיה לסבר לכם את העין ואת האוזן, היא מאוד מאוד דומה ליצרנות של יער גשם, מבחינת, למרות שמדובר עוד פעם, בחד תאים. ההבדל הגדול ביניהם הם שאותו יער גשם, זמן מחצית החיים שלו הוא בעשרות שנים, ועוד פה זמן מחצית החיים הוא בסדרי גודל של שבוע-שבועיים. אנחנו חוקרים את הדינמיקה המרתקת הזאת של חיים ומוות באוקיינוס ומה מתווך בעצם. בעצם כשאני אומר תהליך פוטוסינתטי, אז אנחנו בעצם לוקחים פחמן דו-חמצני ומים, אנרגיה, עם אנרגיית האור, ויוצרים בעצם חומר אורגני או סוכרים. נכון? ההמצאה הזאת של פוטוסינתזה, מישהו יודע מתי היא נולדה באבולוציה? כמה מזמן? מעל 2.5 מיליארד שנה, זה המצאה, אחת בעצם ההמצאות הכי מרכזיות בתולדות הכדור, בעצם משק אוטרקי בחד תא, כן? אני לא צריך להכיל אותו, מספיק לו אנרגיית השמש, מספיק פחמן דו-חמצני שיש בשפע, והוא יודע ליצור חומר אורגני, הבסיס של כל החיים בעצם, של כל פירמידת המזון או של כל מארג המזון, ביבשה ובים. קיבוע פחמן, בדיוק. אנחנו לא פולטים, אנחנו צורכים פחמן דו-חמצני, ולכן בעצם הפריחות האלה, אנחנו קוראים להם פיטופלנקטון. פלנקטון, כמו שאילן דיבר על אירוסולים, שזה כל חלקיק מרחף באטמוספירה, פלנקטון זה כל מיקרואורגניזם בסביבה הימית. ברגע שזה פיטו, אז זה צמחי, אז זה בעצות חד-תאיות. ברגע שזה זואופלנקטון, זה בעצם סוג של שרימפסים מיקרוסקופיים כאלה. זה בעצם חומר חי, צומח חי, בעצם המקבילה של הסביבה היבשתית. עכשיו, המונח שהזכרת הוא בעצם אחד הדברים הכי חשובים. למה? כי בעצם אותן פריחות אדירות של אלפי קילומטרים באוקיינוס, זה המשאבה הביולוגית של פחמן דו-חמצני מהאטמוספירה. אם היום אנחנו הולכים לאוקיינוסים ובעצם מכלים את כל אוכלוסיות הפיטופלנקטון, ריכוז ה-CO2, הפחמן דו-חמצני באטמוספירה, בעצם יעלה בקרוב ל-40%. אוקיי? זאת אומרת, חשיבות מכרעת בכל הגורל של פחמן באוקיינוסים ובכלל באטמוספירה. זה בקצרה מארג המזון, אמרנו פיטופלנקטון, נאכלים על זואופלנקטון, שבעצם כל אוכלוסיית הדגה בנויה על זה. ובעצם אחד התהליכים הכי חשובים כיום בהבנה שלהם באוקיינוגרפיה, זה כמה מהם, שאותם הפריחות האדירות האלה קורסות, כמה מהם יגיעו לקרקעית האוקיינוס. אחרת אנחנו בסך הכל עושים פה איזה סוג של ריסייקלינג בתהליכי נשימה בקטריאליים, משחררים חזרת ה-CO2 ולא עשינו כלום. לא עשינו נטו קיבוע. רק האחוז המאוד מאוד קטן שיקבר בקרקעית האוקיינוס, זה הנטו סילוק של פחמן דו-חמצני ונטו שחרור של חמצן. החמצן שאנחנו נושמים לאורך ההיסטוריה האבולוציונית של הכדור, המקור שלו הוא בפוטוסינתזה. אז זה לא רק קיבוע CO2, אלא בעצם באותו תהליך אנחנו משחררים חמצן. עד שאותם יצורים חד-תאים הופיעו באבולוציה לפני למעלה מ2.5 מיליארד שנה, הכדור שלנו היה אנאירובי לחלוטין, לא היה חמצן. זאת אומרת, בזכות ההמצאה הזאת של פוטוסינתזה, יש לנו חמצן באטמוספירה. עכשיו, אמרנו שהוא נצרח פה בתהליכים נשימתיים, אבל בעצם כדי שיהיה לנו הצטברות של חמצן לאורך אותם שנים, זה בעצם היה אחד המנועים האבולוציוניים הכי מרכזיים להתפתחות של רב-תאים מאותם חד-תאים, להתפתחות של יונקים וכו'. ללא התהליכים האלה בעצם העולם שלנו היה נשאר אנאירובי לחלוטין. זאת אומרת, המצאה ששינתה לחלוטין את פני הכדור ללא ספק. דיברנו על התהליך של בעצם לקבור בסדימנט את מה שנשאר מאותן פריחות. בעצם הדלק שאנחנו שורפים כל יום בדרך לעבודה, המקור שלו הוא פה מקרקעית האוקיינוסים, מאותן קריסות של אותן פריחות של עצות.
ככה זה נראה בתמונות אמת. למשל, יש אזורים שלמים באוקיינוס, קרוב ל-30% מהאוקיינוסים הם בעצם סוג של מדבריות. מה שגילו לאורך השנים, שחסר ברזל, כמו שחסר במחלות בגוף שלנו, שחסר ברזל כדי שיהיה את אותן פריחות אדירות. בעצם מה שמזין בין היתר, אילן דיבר על סופות במדבריות, אותן סופות בעצם גם מזינות את האוקיינוסים, בדיוק כמו בגינה אצלכם בבית, בברזל, שהוא קריטי מאוד ליצירה של אותן פריחות. אנחנו רואים אפקט של בעצם שערות חול בסהרה, ואיך זה משפיע בעצם על יצירה של פריחות פה בחופי פלורידה וכולי. עכשיו, אם ניכנס קצת לזום אין של מה זה אומר, אנחנו במחלקה לעיצוב וביומימיקינג וכולי, תתרשמו קצת מהכוח האדיר פה של צורות מיקרוסקופיות, שבעצם מהמצאת המיקרוסקופ, נדבר על המאה ה-17, לבנהוק וכולי, בעצם היו הפרפרטים הראשונים של להסתכל על תהליכים במייקרוסקייל. אנחנו רואים קבוצות שונות של הצעות שהן מאוד מאוד דומיננטיות בפריחות האדירות האלה באוקיינוסים. הקבוצה העליונה, הצורניות, באנגלית הם נקראים דיאטומס, והם נקראים צורניות בגלל שיש להם שלד, שלד שעשוי מסיליקה או מסיליקון. הם יכולים להגיע במאות שונות של צורות ושונות ומגוונות. עולם הננו-טכנולוגיה מאוד מאוד סקרן להבין, אין שום תהליך תעשייתי שיכול לחכות, אין שום תהליך תעשייתי שבעצם יכול, הסקלות פה הם של ננו-מטרים, כן? זה אפילו לא מיליונית המטר, של בנייה של צורות וטמפלייטינג כזה מדויק וכזה מתוחכם, אין שום תהליך תעשייתי שהיום אנחנו יכולים לחכות. אז בעצם כשאנחנו היום מנסים לפענח את הגנומים של אותם מיקרואורגניזם, יש צמא ורעב מאוד גדול כדי להבין איך בעצם הם בונים את אותו טמפלייטים כל כך מדויק ובצורה כל כך אדירה. קבוצות נוספות, הקבוצה הזאת למשל, שאנחנו חוקרים אותה מאוד לעומק, הם נקראים הקוקוליטופורים, ולהם יש שלד במקום מסיליקה שעשוי בעצם מגיר. והם גם מגיעים בעשרות ומאות צורות מיקרוסקופיות מדהימות. זאת אומרת, זה השלד החיצוני. הם בעצם יכולים גם להשקיע שלד, בדיוק כמו נגיד אלמוגים, אבל גם להיות פוטוסינתטיים. One cell שבנוי מדיסקיות בהיקף שלו, אבל זה שלד של חלטה בהגדלה מאוד גדולה במיקרוסקופיה אלקטרונית. יש פה עוד כמה תמונות יפות, רגע, הנה, תראו את הצורניות, תראו איזה צורות ואיזה דיוק. מה? יש צמידים, יש אפילו חברות BMW ואחרות שבעצם ייצבו גלגלים על בסיס, כי מעבר לזה שזה צורות מדויקות, הן חזקות בצורה בלתי רגילה. ובעצם שאלה מאוד מרכזית היא בעצם איך יש חזרה על אותו טמפלייטינג נורא מדויק באותם מיקרואורגניזמים, זאת אומרת בספישיז שונים, במינים שונים, יהיה צורה מאוד מדויקת שתחזור על עצמה. זה לא שיהיה מעבר בין צור. מה? לחלוטין. ובעצם בניסיון לפענח את הגנומים של אותם מיקרואורגניזמים מרתקים, אנחנו מנסים להבין איזה חלבונים למשל קושרים סיליקה או יכולים ליצור את הטמפלייטינג הנורא נורא מדויק הזה בסקלות המאוד קטנות. אלה גם צורות אחרות של הקבוצה השנייה, של הקוקוליטופורים, זה בעצם עשוי מגיר, מקלציום קרבונה. שאלה מצוינת.
יש המון השערות למה הוא משער, למה הוא משמש. מי למשל, ההשערה הראשונית הייתה למשל שזה הגנה, שזה הגנה כנגד טריפה והגנה כנגד וירוסים. והיום שאנחנו חוקרים לעומק את מנגנון ההדבקה הווירלית, אנחנו יודעים שלמרות שיש להם את השלד הנהדר הזה, הם לא מוגנים דווקא מווירוסים. מה שמאוד מעניין גם שיש לו פיזור אור, אילן דיבר הרבה על מאזן קרינה ואור, יש לו חתימה מאוד מאוד ברורה של פיזור אור מאוד שונה. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על הקבוצה הספציפית הזאת ביחד עם אילן מלוויינים, יש להם חתימה מאוד שונה בגלל שיש להם פיזור אור ייחודי, בגלל אותם שלדים. אז ככה זה נראה, אנחנו רואים פה את אנגליה, כן? אנחנו רואים פה פריחה אדירה, ואנחנו רואים את החזיר הקרינה שהוא מאוד משתנה. אמרנו שאנחנו עושים את זה בדרך כלל לפי הקלורופיל, אבל במקרה הזה אותם תאים מתפרקים, ואז החזיר הקרינה משתנה לחלוטין, בעקבות משהו שקורה בתהליכים מולקולריים, מיקרוסקופיים מאוד מדויקים, ואנחנו רואים פה איך זה משתנה. בעצם כל חד תא כזה עכשיו התפרק ל-100 דיסקיות, ואז החזיר האור הוא הרבה יותר משמעותי. חלק מהמאמץ המשותף עם אילן, למשל, זה לקמת תהליכים, ומאוד קשה לעשות את זה, לקמת תהליכים מיקרוביאליים מאוד מדויקים, אבל מלוויינים. זאת אומרת, להבין אם אותה... סליחה? בדיוק. זה אפטרמאט כזה, אחרי קריסה של... אחרי החיים, זה אפקט אחרי... לחלוטין. זה בדיוק זה. ומה שקרה ספציפית ב... זה גם סוג של אחרי הטראומה של הקריסה, אבל זה לאורך זמן גיאולוגי של מיליוני שנים. אנחנו רואים פה את הקליף אוף דובר באנגליה, יש מבנים גם דומים בעצם במצפה רמון, הוא עשוי מליימסטון, הוא בעצם כל הרכס המדהים הזה עשוי מאותם חד תאים שהתפרקו לאורך זמן גיאולוגי, שקעו לקרקעית האוקיינוס, כי יש לנו מינרל קשיח ששוקע, וזה הצטבר לאורך מיליוני שנה. אז יש לנו פה סוג של חתימה, של איזשהו תהליך קריסה אדיר שקרה לאורך הרבה מאוד פריחות, אם תרצו. עכשיו, ככה זה נראה ברמת המייקרוסקייל, זה אותה שלם בריא ומאוד מאוד יפה, שמורכב מאותם דיסקיות, אז זה אחד תא אחד, כן? שמורכב מאותם דיסקיות, וברגע שהוא מודבק על ידי וירוסים, זה מה שנהיה ממנו במיקרוסקופיה אלקטרונית, שדניאלה שץ עשתה במעבדה, מיקרוסקופיה מאוד מאוד יפה, ובעצם חלק מאוד מרכזי במעבדה אצלנו, ההבנה של היחסים האינטימיים שבין וירוסים לאותם תאים, כי וירוסים, וזו קבוצה מרתקת, זו קבוצה של וירוסים ענקיים, שלא היו ידועים עד היום במדע, הם גם ענקיים פיזית, והם גם יש להם גנומים מאוד גדולים, יש להם איזה 500 גנים, יש להם גנים שלא נראו עד היום, ואנחנו מנסים להבין איך האינטראקציה שבין אותם ואותם וירוסים, למרות שיש פריחה של 1,000 קילומטר, הם מכסחים את הפריחה הזאת תוך 3 ימים ומעלימים אותה. ואני... אז פה הסקאלה זה מיקרון, זאת אומרת, זה מיליונית המטר, והווירוס... של כפול 10,000. ווירוס הוא בעצם יהיה חמישית מהגודל הזה, מגודלו, ונראה איך זה נראה. זה מיקרוסקופיה אלקטרונית שדניאלה עשתה, ובעצם מקודם ראינו את ההיקף פה, שאנחנו עכשיו חותכים פרוסות מאותם תאים, התא הבריא והעברונים שיש בתוכו, והתא החולה, והוא מודבק על ידי אותם וירוסים ענקיים שאנחנו מנסים לעמוד לא רק על האבולוציה שלהם, איך הם עובדים ומה ההשפעה האקלימית שלהם, קבוצה מרתקת של וירוסים. בהשאלה, זה נראה ככה באילוסטרציה, אותו חד תא, אנחנו קוראים לו אמיליאניה הקסלי, זה הספישיס שאנחנו חוקרים. אנחנו מנסים להבין איך אותם וירוסים, מה מנגנוני הכניסה שלהם, איך הם עוברים. בעצם וירוס הוא פרזיט.
הוא לא יכול לעבור, בעצם הוא צריך את ההוסט כדי להתרבות, את המאחסן, מה שנקרא. ללא המאחסן, וירוס לא יכול להתרבות במים. הוא חייב להדביק, זאת אומרת, וירוס אחד נכנס, והוא מתרבה ואלף יוצאים החוצה. זאת אומרת, כל סייקל של הדבקה, אחד נכנס, אלף יוצאים. מעולה. עוד דקה אני מגיע לזה. ככה זה נראה בעצם. זאת אומרת, תחשבו על זה שבטיפת מים יש לנו מיליון תאים, אנחנו על שטח של 1,000 קילומטר ועל 100 מטר עומק, והתהליך הזה קורה בו זמנית על מיליארדים של תאים. בנוסף, וזה נקודה עכשיו שאנחנו חוזרים לאילן, תראו מה קורה פה. כל תא מודבק משחרר מולקולת גז, כל תא, אחד תא מודבק, משחרר מולקולת גז שמשתחררת לאטמוספירה והופכת בעצם לאירוסול ומשנה תכונות של עננים. אותה מולקולת גז זה בעצם הריח של הים שאתם מכירים, זה מולקולה גופריתית, וזה מולקולה... יפה מאוד. רשם. אני אומר, מישהו הקשיב. התחלנו בגז, אבל ברגע שזה יצא לאטמוספירה זה התחמצן, ובעצם הפך לסוג של טיפונות שאילן דיבר עליהן, וזה משנה לחלוטין, כמו שהוא דיבר על זיהום, שריפת יערות, זיהום ממכוניות, מספינות, פה בעצם יש לנו אירוסול שנולד מהדבקה ויראלית של הצא במהלך מרבד אדיר של פריחה של הצות, בסקלות אדירות, ואנחנו מעלים לאטמוספירה טונות רבות של אותו גז בשנה. אילן, אתה חוזר? לא, בוא. הנה, אתן לך את התמונה הזאת. מה שיצית את דמיונם של אלפי אנשים בעולם בשנות ה-70 וה-80 על תיאוריית הגאיה. כן, אמרנו חד תא, מודבק על ידי וירוס או תא שהוא בסטרס של הצא, סקלות, כפול סקלות אדירות של פריחה של הצות של אלפי קילומטר, מיליון תאים לסיסי, 100 מטר עומק, כל זה מתפוצץ ומשחרר גז שכולכם מכירים כמו שהוא בעצם הריח של הים, זה מולקולה שנקראת DMS, דימתיל סולפיד. אילן. אוקיי, אז בואו נסגור, כי אנחנו יכולים, אולי שמתם לב שגם אסף וגם אני לא סובלים כשאנחנו נמצאים מול קהל, אז אנחנו יכולים לשרוף לכם את היום. אז כדי שלא נעשה את זה, אנחנו נעשה את החיבור בקצרה. האיש שחיבר אותנו, בואו נהיה כנים לאמת. הכרנו, זה סיפור אהבה, אוקיי? הכרנו לפני כמה שנים במדרגות הקפיטריה בוויצמן, ומאותו רגע השתנו חיינו, ועל מפות בקפיטריה התחלנו לתכנן איך נעשה שנוכל לעבוד יחד, שנוכל לחבר את שתי הקבוצות. והאיש שעזר לנו זה לאבלוק. אז לאבלוק, אם אתם לא נתקלתם בשם, מאוד מאוד מומלץ לחפש. זה אחד המדענים הכי פרועים, הכי יצירתיים, הכי מחוץ לקופסה, הכי מחוץ לקופסה שיש. הוא כבר בשנות ה-70, כמו שאסף סיפר, בא עם תיאוריית גאיה, שאומרת, מה זה תיאוריית גאיה? הוא אמר שאפשר להתייחס למערכת של כדור הארץ, לכל המערכת, לפיזיקה, לכימיה, לביולוגיה, כאל סופר אורגניזם. ואז אם זה סופר אורגניזם, אנחנו יכולים לקחת כלים אקולוגיים ולנסות לנתח את כל המערכת בכלים אקולוגיים. למשל, שהמערכת כל הזמן תדאג להישאר בשיווי משקל. גם הגיאולוגיה וגם הפיזיקה וגם הכימיה וגם הביולוגיה יעבדו יחד לשמר את שיווי המשקל. וזה רעיון שהוא טבע בשנות ה-70, ומשנות ה-70 עד שנות ה-90 הוא היה בדיחה. אז כשאנשים רצו להשמיץ מישהו, הם הרבה פעמים בחרו את לאבלוק ואמרו, הנה ה-New Agey, החדש של המדע, ובמקום לקחת ולעשות הארדקור סוליד מדע, הוא לוקח אותנו לעולם ה-New Age. ונחשו מה קרה בשנות ה-80? מעבר חד, אבל מיידי,
במדע, אני לא יודע אם אתם מדענים, זאת אומרת, אתם גם קרובים למדע, אתם תפרסמו, אז אתם תרגישו את זה. יש מעבר שהוא כמעט בלתי מורגש, מהשלב שאתה אידיוט גמור, לשלב שאתה טריוויאלי. זאת אומרת, אין מצב באמצע שנותנים לך קרדיט. או שאתה אידיוט מוחלט, או שאתה טריוויאלי. אז בשנות ה-80 הוא מיידית הפך לטריוויאלי. גאיה, ברור. כולנו גאיה. אז היום גאיה זה אחד התחומים הכי חמים שיש במדע הזה, שכולל את כל הג'יוסיינסס, יחד עם הביולוגיה, יחד עם האקולוגיה. מדע מדהים. ואסף ואני עובדים על החיבור שבין המערכת האקולוגית בים והדברים המדהימים שאסף חוקר, לבין התגובה של העננים. כי העננים תתייחסו אליהם כאל צמצם, כמו צמצם במצלמה. זאת אומרת, המערכת הגלובלית יכולה לפתוח ולסגור את הצמצם כרצונה. עכשיו, אם היא פותחת את הצמצם, המערכת מתחממת. אם היא סוגרת את הצמצם, המערכת מתקררת. והטענה של לבלוק זה שהחבר'ה של אסף, האקולוגיה הימית, יכולה לשלוט בצמצם. ובגדול, ובלי להיכנס לפרטים, זה בדיוק החיבור בינינו. אני אעצור כאן. תודה רבה.